הדרישה לשוויון בין נשים לגברים הביאה לכך שבאופן יחסי, נשים יותר מבעבר מצליחות להשתלב במסלולי פיקוד בצבא. לחלקן, הצבא אף מהווה קרש קפיצה לתפקידים בכירים בחברה לאחר השירות. ולמרות זאת, ספר חדש בשם נלחמות בצהל, שפרסם לאחרונה אלוף משנה סגיר אז, מעביר מסר מאוד ברור לנשים, ובעיקר לאלו הרוצות לקחת חלק בתפקידי לחימה כדי להגיע לעמדות הנהגה. לוחם זה פעילות גופנית מאוד קשה, זה לא פרס על כלום, ושם לא נאבקים, לא על שוויון ולא על כלום, רק עושים דבר אחד, דואגים שעם ישראל יישב בביטחון בארצו ובמולדתו. שוויון מוגדר מהרבה מאוד דברים, בחברה ובוודאי בצבא לא יכול להיות שוויון מוחלט. כמובן שעבור לא מעט נשים רז מנופף בסדין אדום. אם הצבא הוא ארגון שנותן הרבה כוח חברתי, ובישראל הוא נותן הרבה כוח, כוח תעסוקתי, כוח פוליטי, כוח חברתי, אם נמנע אותו מנשים, יהיה עוד יותר קל להגיד לנשים, אין לך מה לעשות בכנסת, כי לא היית בצבא, את לא יודעת על מה אנחנו מדברים. אין לך מה לעשות בצמרת של תאגידים כלכליים, כי לא היית בצבא, לא קיבלת את כל ההכשרה שגברים קיבלו. מבחינתי, שוויון מגדרי בצבא הוא קודם כל הוא הכרח. כל עוד יש נשים בצבא, חייב להיות שוויון מגדרי. אך האם שילוב נשים בתפקידי לחימה ופיקוד בצבא אכן מקדם תפיסה פמיניסטית שנועדה להציע חלופה להגמוניה הגברית? האם נשים מצליחות להכניס ליחידות הלוחמות מהרעיונות הפמיניסטיים שמדברים על חברה צודקת, שוויונית, בלתי אלימה? זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. בתור חיילת תמיד חובת ההוכחה היא עליי. זה עדיין עולם גברי, אני אישה, אני די זרה בעולם הזה. ואני צריכה להוכיח, זאת אומרת, אני לא צריכה להיות גבר, אני צריכה להיות גבר. וזה נכון שלעיתים הפעולות שאני צריכה לעשות הן הרבה יותר קיצוניות בשביל להוכיח שאני מתאימה, שאפשר לסמוך עליי, שאני יכולה לצאת עם כל הגברים למשימה, ואני עדיין אחשב אחת מהחבר'ה. ואולי צריך לשאול, האם כדי להגיע לעמדות הנהגה בחברה, נשים צריכות בכלל להוכיח את עצמן דווקא בשדה הצבאי? או שגם אישה ללא רקע צבאי יכולה להוביל מסע ומתן מדיני ובכלל לתרום לקידום תחושת הביטחון בחברה. השאלה של מהו ביטחון עבור נשים בוודאי לא יענה על ידי נשים רק במובן הצער של ביטחון צבאי. השקפות עולם שנשים יביאו לתפקידי הנהגה שונים של מהו ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים, יהיו הרבה יותר רחבים. אם אנחנו מדברות על הצדקות לפתיחת מלחמה, היום התפיסה המיליטריסטית תמקד את השאלות איפה עומד המסע ומתן המדיני, האם הכוח מספיק ערוך ומוכן, שאלות שהן טובות בפני עצמן. אנחנו היינו מצפות שישאלו עוד שאלות נוספות. איפה החברה האזרחית, כמה היא ערוכה למלחמה, כמה, איזה קורבנות יהיו מתוך המלחמה הזאת, ולא רק קורבנות בנפש, איזה מחירים כלכליים יישאו הנשים והגברים כאחד, איזה מחירים נפשיים יישאו נשים בתוך תהליך כזה של מלחמה. התפיסה המיליטריסטית שכה מושרשת בחברה הישראלית לא פסחה על חלק ניכר מארגוני השלום. ארגונים ותנועות כמו לוחמים לשלום, שוברים שתיקה, יש גבול, מכתב הטייסים, כולם שואבים את מקור סמכותם מהרקע הצבאי של חבריהם לתנועה. גוף שבא לא מהמקום הזה ומציג ידע אלטרנטיבי שאין לו תווית של איש ביטחון או גנרל או לוחם לשעבר וכו', הוא מראש גוף יותר חשוד, פחות נחשב, יותר קל לסווג אותו בתור שוליים. אין מקום שבו אפשר להגיד, פה אני אחיה לי באיזושהי גטו פמיניסטי, פציפיסטי, נקי, מצבאיות. אין דבר כזה. אין דבר כזה. כולנו משלמים מיסים למדינה, ורובם הולכים למערכת הביטחון. כאילו, אין אפשרות כזאת. אז עדיף להיות חלק מזה ולפעול מבפנים. דרך ארגון, זה לא עדיף, זה מה שיש. אין דרך להתנתק מזה. ומי שאומרת שהיא מתנתקת מזה, משלה את עצמה לדעתי.
יש נשים שרואות את עצמן פמיניסטיות, יש גם ארגונים כאלה, שלא עוסקות במיליטריזם ולא מתנגדות למיליטריזם. בישראל יש לא מעט כאלה. לצערי, אני חושבת שזה עיוות של מה שפמיניזם בעצם מציע כפרוגרמה חברתית פוליטית. גם האום הכיר כבר לפני 14 שנה בכך שנשים הן הנפגעות העיקריות מסכסוכים צבאיים. הוא קיבל את ההחלטה 1325 המכירה בעובדה שנשים הן מפתח ליצירת תהליכי שלום בני קיימה ולסיום סכסוכים אלימים. מכאן, חובת המדינות החברות באום לשלב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום. מאז ינואר 2012 נפגשות באופן קבוע נציגות של עשרות ארגוני נשים וזכויות אדם כדי לגבש תוכנית פעולה כוללת ליישום ההחלטה החשובה הזו. היום הן יציגו את תוכנית הפעולה בדרישה, באמונה ובתקווה שממשלת ישראל תאמץ אותה במלואה. וכמובן, יש מי שחושב שמדובר בסוג של פנטזיה נשית. אם מדינת ישראל הייתה מקבלת את כל הנחיות האום, למה רצנו ל-1325? כי זה מגדר? אני לא מוביל מגדרי. אני אומר את זה לכל אנשים בארץ. לשוויון יש גבולות. על הדרך לצמצם את המיליטריזם בחברה הישראלית אין חולק. הדרך לפעול היא בארגוני חברה אזרחית שיכולים אולי להוביל לכיוונים של מדיניות של שלום.